אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך כסף. נתתי לך דבר שיכול מחר להעיד עליך בשמיים, וגם למטה, להעיד עליך שעשת דברים טובים. והפכנו אותו ביום אחד לדבר שהעיד עלינו כמה אנחנו רשעים. יצאתי עם איזה שיעור ומישהו אמר לי, וואלה רבנו, לפניך היה פה זמר, יומיים לפני שבאת, היה פה זמר באמא שלי רבנו, באמא שלי. 60,000 שמנו עליו ועוד שפכנו עליו פה אלה, פה זה. הוא יצא מפה עם 80,000 רבנו. שעה, אז חף לרעפנו, עפנו רבנו, עפנו. באמא אם היה לי יותר, שם לו עוד 20, הוא שווה את זה. הסתכלתי, אמרתי לו, פלוני, כמה בסך הכל הוא קיבל בשעה שהיה פה? וואלה רבנו 60, סגרתי איתו. ואני סיפרתי לו עוד איזה 2,000 שאני, כל החבר'ה, הוא יצא מפה בזה 80-90 אלף. בשעה? כן. ואתה אומר שהוא שווה, היית נותן לו טיפה יותר. הוא אומר, כן, שמע, מה זה, זה אירוע של, של המשפזה, מה זה, זה אירוע כזה להביא את הבן הזה. מה זה, תגיד לי, הכסף ממי? מה, הכל מהקדוש ברוך הוא, רבן? הכל ממנו, מה זה? כל מה שיש, זה הוא! אמרתי לו, כפרה עליך, תשמע, תשמע. אמרת שכל מה שהשם נותן לו זה, כל מה שיש לך זה שלו? אשריך על האמונה. אתה בטוח שהפרנסה, מה זה הוזן ומפרנס? והכל, מה קרה לך? 100% הוא. אמרתי, זאת אומרת שהוא נתן לך את 100,000. כן. ואתה הבאת זמר, שבשעה שהפכת עליו 100,000 שהשם נתן לך. ועכשיו אתה תענה לי, אתה. 100,000 זה דבר שצריך להעיד עליך מה עשית איתם, כן או לא, כן. נתן לך אותם השם, כן או לא, כן. הבאת זמר שעשה פה חפלה, שעה, נכון? כן או לא, כן. בשעה הזאת שתו יותר, רקדו יותר, נגעו אחד בשני יותר? כן. מישהו פה למד מוסר, השתנה, חזר בתשובה, קיים יותר מצוות, שינה את חייו, נהיה יותר צדיק, יותר טהור, יותר קדוש, יותר כשר? מישהו עשה למען השם משהו בזכות השעה? בזכות ה100,000 שהוא נתן לך? לא אומר לי. וההנאה שלהם הייתה, נכון? הייתה הנאה. היא נגמרה הנאה? נגמרה. ויכול להיות שמהשעה של החפלה יצאו פה מסתולים, הלכו, עשו שטויות, בגידות, אולי אחד עם השני באמצע החפלות, אולי נגיעות אסורות, בשעה ששפכת 100,000, שהוא נתן לך, נכון? אומר לי, כן. אמרת, אתה יודע, אתה שפכת שעה 100,000. אתה יכולת 4 שנים רצוף כל חודש לעשות שיעור תורה שעה לאותם אנשים, ואפילו עוד להוסיף, להגיע לאלפים. מצולם להגיע למאות אלפים באותם 100,000. זה אותו כסף שהשם נתן לך. רק יכולת ב100,000 האלה לעשות 5-4 שנים שיעורי תורה, זיכוי הרבים, לזכות הרבים, לשנות לאנשים את החיים, ומה שבתוך אחרי שעה של שיעור תורה, לא יוצאים יותר בוגדים, אם בכלל, לא יוצאים יותר רשעים, אם בכלל, לא יוצאים יותר אכזרים, אם בכלל, זאת אומרת, רע לא יוצא משיעור תורה, אלא רק טוב ותקנה ותשובה ומצוות וקרבה להשם יתברך. זאת אומרת, אתה מבין שב100,000 שהוא נתן לך, אתה את ה100,000 אלה מחר זה יעידו עליך נגדך, שהשקעת אותם במי שהרס את החיים שלך ושל אחרים בזכותך. שב100,000 אלה יכולת להשתמש 5 שנים לחלק אותם, כל חודש שיעור תורה, עם עשרות ומאות שמשתנים ומשנים חיים. שהופכים חיים של אנשים. אתה מבין שבן אדם הזמין שיעור תורה באקו לפני 4 שנים בדיוק. היום, אם אני לא טועה, זה 4 שנים בדיוק. 4 שנים בדיוק היום. אדם הזמין שיעור תורה באקו. מהשיעור תורה הזה שמעו אותו 10,000 את השיעור השלם. ו8 דקות ממנו שמעו מעל 1,000,000 איש רק בערוץ שלנו, 530,000 נשים. לפני 4 שנים אדם השקיע בשיעור, הביא צלם, עורך, שילם על הכל, דלק, כל ההוצאות שילם. ומאותו יום, כל השיעור הזה, אנשים צפו מעל 1,000,000 איש, שמתוכם 10,000,000 שאני יודע, שאמרו לי בזכות ה8 דקות לפני 4 שנים באקו, אמא שלי הפכה להיות אלוהים שלי, כי עד אותו יום אני דרכתי עליה. שמעת? אדם ששמע שיר על אמא, או זמר ששר על אמא בהופעה, אולי שילמו לזמר 60,000, אבל האדם לא נהיה יותר אוהב את אמא, או שמת על אמא. אבל בזכות שיעור תורה אחד, לפני 4 שנים, ומתוכם חתכו 8 דקות על האמא והבן, האמא והעין,
אנשים בזכות השמונה דקות האלה שינו את כל החיים שלהם. שאימא שלהם מאותו יום זכתה שיש לה בן שאוהב ולא בן שאויב. אז אומר הראשית חוכמה שהסנגור שלך לא יהיה קטגור שלך. הבאתי לך טלפון כדי שתוכל להפיץ בו תורה ואתה בו מפיץ בו סרטי זימה לחברים. זה יכול להיות הסנגור שלך. הפכת אותו לקטגור שלך. זה יכול להעיד עליך, הוא עשה בי שימוש נכון. הפכת אותו שעשית בו שימוש רע. אחי, יש שיעור תורה באקו ברחוב כזה וכזה, תגיע. אתה לא מבין בשיחה הזאת, אתה לא יודע, יגיע, לא יגיע. ואם הגיע, לא הגיע, את שלך עשית. ואם הוא הגיע, זה גם זכות שהוא כבר הגיע והוא שמע שיעור תורה. ואחרי השיעור תורה, בטח שהוא לא נהיה יותר רע. אלא יכול להיות הרבה יותר טוב. כי תורה היא רק מהירה לאדם את החיים. אתה מבין שאתה יכול בכל כלי, בכל מוצר, בכל דבר שאתה מחזיק ביד, כל דבר בחיים, תלמדו, הוא יכול להיות הסנגור שלך הכי גדול, ויכול גם להיות הקטגור הכי גדול שלך. הוא יכול להיות זה שמחר יזכה אותך לאלפי שכר. הוא יכול להיות זה שפשוט יגמור אותך, וישרוף את הנשמה שלך, ויגרום לך לשלם תשלום ועונש גדול מאוד מאוד בחיים שלך, וגם אחרי מותך.